ערב טוב לכולם ולכולן, תודה רבה שבאתם, ברוכים הבאים לפסטיבל הסופרים והסופרות הבינלאומי במשכנות שאננים בתמיכת הקרן לירושלים, ולמפגש עם בני הזוג הסופר אייל מגד והסופרת צוריה שלו, שיוקדש כפי שרשום כאן לחיי נישואים בספרות, בספרים שלהם, ועד כמה שהם ירשו גם להציץ לבית. ואנחנו מתחילים, בבקשה. מתוך הספר של צרויה, פליאה. אבל לפעמים, באורח פלא, התחלפה החרדה בתחושה של התעלות הנפש, שהייתה פוקדת אותה דווקא ברגע שהמתח הגיע לשיאו. ואז הייתה יורדת עליה מנוחה. כל הרהיטים שבחדר התחילו לזהור. בכל אשר פנתה היה רק מרגוע. המפנה היה כה בלתי צפוי, עד כי היא עצמה לא יכלה להאמין שעד לפני שעה קלה הייתה שרויה במצוקה, ושלמחרת בבוקר היא עתידה להיאבק שוב באותה מצוקה עצמה. ברגעים ההם היה עולה בה החשד, כי מה שנכפה עליה לכאורה מכוח נסיבות חיצוניות, מוכתב לה בעצם מבפנים, וכי ההבדל בין הכרח לרצון עשוי להיות מדומה. היא מבוקשת. הבריטים מחפשים אחריה. אם תתאפס, ייגזר דינה לתלייה. כל הפרטים האלה עברו חסרי חשיבות. העיקר הוא שהיא כלואה לבדה בחדר, ועם זאת חופשייה לנפשה. מאכל ומשקה מובאים אליה בצמצום אך במידה מספקת, ומותירים אותה לא רעבה ולא שבעה. שעות הייתה בוהה מבעד לחרקים. מדמה לעצמה כי אינה יושבת בחדר זה משום שרוצים לעצור אותה, אלא שרוצים לעצור אותה על מנת שתשב בחדר הזה. בשנים שאחרי המאבק הייתה מנסה מדי פעם לברוא את המצב מחדש. כל הפרטים הבלתי חשובים נמחקו. למרות שאינה נרדפת עוד, ואיש אינו חפץ לעוצרה, הייתה קולטת עצמה בחדר. תמיד חופשייה, תמיד לבד. האם לכך מתכוון בנה הבכור שלא הייתה פנויה אליו? שהייתה מנותקת? הזעם שלו כלפיה רק מתגבר עם השנים, לדאבונה. אבל לפעמים נדמה לה שדווקא בזכותו היא נשארת צלולה וחיונית. הוא כועס עליה כאילו היא אם צעירה עדיין ועוד כוחה במותניה להעניק, לתקן, להתגונן, ולא כמו הייתה קשישה שיש לטפל בה. ביום שיבין שכבר אין אל מי לכעוס, אמות, היא חושבת לעתים. ואולי רק ביום שאמות יבין. תודה רבה, ושמענו קצת על הגיבורה רחל, אחת משתי הגיבורות מהרומן פליאה, לצידה גיבורה נוספת עטרה, ועוד מעט נשמע עליהן, אבל אני אומר שלום לצרויה ואייל, ואתם שניכם ילדים שגדלתם בבתים של מילים ואומנות. אייל הוא בנם של הסופרים אהרון מגד ועידה צורית, צרויה היא ביתם של מבקר הספרות מרדכי שלו והציירת ריקה שלו, ואני אומרת שלום גם ללאורה ריבלין השחקנית שמשחקת בימים אלה בהצגה הגברת הראשונה על חייה של גולדה מאיר בתיאטרון הבימה. ממש לפני כמה ימים לאורה זכית בפרס השחקנית הראשית בסדרת דרמה קומית מטעם האקדמיה לקולנוע וטלוויזיה על המשחק בסדרה 6 אפסים. אני מקווה שכולכם ראיתם בכאן 11, ואחרי שתבלו איתנו כאן, ואם לאורה כאן אתם גם מוזמנים ללכת לראות אותה בהמשך ברחבי הארץ במופע שלה בעיר זרה, שבו טקסטים ושירים שלה והלחנים של בנה שאול בסר, מופע אינטימי, פנים אחרות של לאורה. צרויה, את פרסמת ספר שירה אחד ב-1988, מטרה נוחה לצלפים.
אייל, אתה פרסמת הרבה ספרי שירה, ובשנת 1990, בוקר אחד, אתה פותח את העיתון, עיתון הארץ, ואתה רואה ביקורת על ספר השירים שלך, קפרה, כן? קרפה, כן. קרפה, הספר האחרון, מאת אישה בשם צרויה שלו. לימים אתם הופכים לזוג בפרק ב' של החיים, ופקים חיי הנישואים שלכם מוצאים את דרכם בכל מיני דרכים אל הדמויות שאתם ממציאים ואל הספרים שלכם. ועוד פרט מעניין זה שבאמת שניכם, את אחרי ספר שירה אחד מפסיקה להיות משוררת, אתה אחרי כמה, ושניכם מוצאים את ספר הביקורים, ספר הפרוזה ב-1993. אתה זוכר מה צרויה כתבה עליך? בביקורת? מדי פעם אני קורא. יש לך את זה? כי אני הייתי צריכה לעשות שמיניות באוויר כדי להשיג את זה, כי אין את זה דיגיטלית, ולהפעיל הרבה קשרים בארכיון הארץ. היית פונה אליו. לא, אבל רציתי להפתיע אותך. רציתי להפתיע אותך. אני לא זוכרת. את לא זוכרת. טוב, בין היתר זה באמת ספר השירה האחרון של אייל, קרפה, והוא בעצם כבר פואמה על גבר שבורח מחיי הנישואים. הייתי פעם מאושר עם אישה שאהבתי, האושר היה בלתי נסבל וברחתי. הוא הפסיק לכתוב שירה ומאז הוא בורח עם האושר הזה בתוך הפרוזה שלו. ואז צרויה כותבת כך. הביקורת כמובן מאוד חיובית, אגב זה פשוט מדהים איך כתבו ביקורות פעם, היום אף אחד לא כותב כאלה ביקורות ארוכות כל כך מפורטות. היצירה מסרטטת מסלול מעגלי נעול וצפוי של יציאה ושיבה, היא הופכת למפה של תהליך נפשי מורכב ומרתק שאין לו התחלה ואין לו סוף. ולסיום, הקורא נמשך אחר הזרם הידידותי, הבלתי מאיים, עד שפתאום הוא מוצא את עצמו רועד מקור במים עמוקים, מעורב עד צוואר. אפשר היה לגמור עם העניין הזה, לסגור את המעגל, ואת יודעת, take the money and run, מה שנקרא, וזהו. אז למה אתה בורח מהאושר, אייל? למה כשנשים עושות אותך מאושר אתה בורח? שאלה את נאנחת. שצריך לחשוב עליה עכשיו שעה וחצי. אני נאנחת בנחת. כאילו, אני חושבת עכשיו, אני מצפה לתשובה בנחת, כן. לא, האמת היא שאני לא זוכר את השורות האלה, זה אצלי, את יודעת, אני רק עכשיו הזכרתי לצרויה שפעם אחרונה שהייתי פה באודיטוריום, זה היה לפני המון שנים, 10 שנים, במפגש במסגרת הפסטיבל, במפגש עם חברי הטוב יואל הופמן. שנפטר. כן, אז אני זוכר את זה, ויואל, תמיד שהיו שואלים אותו משהו על הספר, הוא אומר, שכחתי. כאילו, לא זוכר. לא, אין טעם לדבר על ספרים. בוא נדבר על מישהו אחר, או על משהו אחר. אז וככה היה כל המופע הזה, אם מישהו היה מהנוכחים פה, אז זה מה שהיה, וזה היה מקסים. אתה רוצה לנסות את זה, אתה אומר. אני מתאמן עכשיו. אתה מתחמק. טוב, אתה יודע מה? בוא ננסה למקד אותך קצת יותר. אני אבקש מלאורה, אם שכחת על מה הספר, שהיא תזכיר לך על מה הספר שלך בעל. בבקשה. זאת הפתיחה של הספר. המיקרופון הזה עובד? כן. אני שבוי באישה. אם הרצון הוא חופשי, דבר שאני מפקפק פה ולא מעטים פקפקו בו לפניי, כי אז אני שבוי בה גוף ונפש מרצוני החופשי. אבל הבה נניח לרצון, אני שבוי. על זה אין ויכוח. ומה שעוד אינו מוטל בספק הוא העובדה שאני לא יכול, באמת לא יכול, להביא את עצמי להחלטה שאני מוכן להשתחרר מהשבי הזה. היינו לקום וללכת.
להוציא את גופי ואת נפשי לחופשי. האם יש מישהו שמוכן להגיד לי על זה משהו מועיל? עד כה ניסו להגיד כך ולהגיד אחרת, ושום תועלת לא צמחה מאף אמירה. המילה הגואלת עוד לא נאמרה, או שאין בנמצא מילה שתגאל. אני נתבע על ידי שני החברים שעוד נותרו לי להמחיש ממה אני סובל. תדייק בפרטים, הם מפצירים. מה יש בחיצים שלה? איפה הם פוגעים בדיוק? אני נעלם דום בחקירות האלה. אין לי מילים. תאמינו לי שאני סובל. תאמינו לי שהיא פוגעת. למשל בדרדורי במחי של משפט קצרצר או אפילו מבט מדרגתו של יחיד הסגולה שהצליח לזכות בה למעמד של אפס מאופס. אותות ההצטיינות נקראים מחזי באחת, ואם לשפוט על פי הכאב הם נקראים יחד עם הלב. ומיד מונפקת לי תעודת נכשל. שמעת מה היא אומרת? מעולה. זהו. אז רציתי לשאול אותך, התודות למי? אבל בעצם אני אשאל את צרויה. כשאת עוברת מהחדר כתיבה שלך אל החדר כתיבה שלו, ואת גם עורכת, אתם רואים את כתבי היד אחד של השני, ואת רואה את העמוד הזה יוצא מן המדפסת. מה את חושבת לעצמך? את יודעת, איך אתם שמים את המרחק בין המציאות לבין הבדיון הספרותי? טוב, שאלה מורכבת, כמו שאומרים, אבל לא, תראי. כל את אומרת זה כתוב יפה. כן. משובח. לפעמים, כן. אל תהי בטוחה בכלל. אל תהי בטוחה. לא, זה הבעיה... לוקח זמן, זה עובר... הבעיה עם עורכים, ואני עורכת מאוד ותיקה, ואני רגילה לראות את מה שאין. כאילו, העורכים רואים מה צריך לשפר, מה צריך לעשות. הם כמעט לא מתייחסים למה שנמצא ולמה שטוב. לכן עכשיו כששמעתי אותך קוראת, אני חושבת שזה היה איזה מין מפגש כזה עם הטקסט, מפגש אחר שפתאום יכולתי ממש לראות את הקסם שלו. כי בדרך כלל כשיוצאים דפים מהמדפסת, זה לא דף אחד, זה כבר כן. בדרך כלל כאן. שליש כתב יד או 3/4 כתב יד, לפעמים אפילו כתב יד שלם. אז אני מסתערת על זה בציפורניים חמת זעם. בציפורניים שלופות. שזה גם מה שקורה פה. אז רגע, אז אתה מקבל בעצם 2 תעודות נכשל. הוא מקבל הערות. לא, 2 תעודות נכשל. גם נכשל לזוגית וגם נכשל ספרותי. חומר מצוין לרומן הבא. בדיוק. לא, זה לא שזה נכשל. כן. אני בעיקר שמה לב למה שצריך כן. להוסיף, למה שחסר, למה שחוזר, למה שצריך לנסח יותר מדויק, למה שלא ברור, אני מאוד משתדלת לא להכניס את עצמי לזה, וזו באמת המשימה הכי קשה, כי אני משתדלת להתייחס לזה בקריאה ובעריכה, כאילו שאני קוראת ספר שלא נוגע לי, שאני לא מכירה את המחבר, ולהתחבר אל הספר עצמו ולראות מה הספר צריך. את זה אני עושה. זה קורה גם הפוך, למרות שאתה לא עורך, אבל אתה רואה את כתב היד. אני יכולה לענות במקומו? הוא אמר שהוא לא רוצה לדבר, שהוא שכח. הוא שכח הכל. מה קורה הפוך? מזל שאני עוד זוכרת משהו. אני חושבת שבאמת נניח התרומה שלי ליצירתך, ליצירה של אייל, זה באמת יותר ההתעסקות עם הטקסט, עם העריכה. וההפוך? ההפוך הוא באמת הפוך, כי אייל פחות יש לו סבלנות לערוך. הוא אף פעם לא יקרא עם עיפרון. מצד שני,
יש לו את היכולת שכבר הוכחה לפני הרבה שנים, כשעוד הייתי מאוד מאוד צעירה וחסרת ביטחון, אז יש לו את היכולת מאוד לעודד אותי ולדחוף אותי קדימה. אז זו חלוקת התפקידים המסורתית בינינו, חלו קצת שינויים עם השנים, אבל בתחילת דרכנו, אם תרצי שנגיע, מתי שתרצי שנגיע לרקדתי עמדתי, אז אני יכולה לספר יותר בפרוטרוט על תרומתו של השבוי. זה חשוב. מעבר לפליאה, לרומן פליאה שאנחנו עוסקים בו, והרומן בעל, הרומנים האחרונים של צוריה ושל אייל, אז השבוע גם ראה אור הרומן הראשון של צוריה, רקדתי עמדתי מ-1993, בהוצאה מחודשת, ואנחנו גם נגיע אליו. אז בואו נדבר קצת על הדמויות. בפליאה, כאמור, שמענו על רחל, היא לוחמת לח"י לשעבר, אישה מבוגרת במיטב שנותיה. היא הייתה נשואה למנו לפרק זמן קצר, גם הוא לוחם לח"י, הם התאהבו שם. קורה איזשהו אירוע טרגי שגורם למנו לסגור את הדלת ופשוט לנטוש אותה מבלי שהיא מבינה למה. אישה צעירה, נשואה טריה, אחרי כמה ימים הבעל סוגר לה את הדלת, לא פותח, וזהו, יותר הם לא מדברים, כל אחד הולך לדרכו, היא מתחתנת בשנית, נולדים לה ילדים. לאחר הרבה שנים, כשאותו מנו כבר בזקנתו מתחיל לשכוח דברים, אז הוא מתחיל לצעוק רחל רחל כל פעם כשהוא רואה את ביתו עטרה, הגיבורה השנייה, ועטרה לא יודעת מי זאת רחל. לאט לאט היא מתחילה לחבר את הפאזל, ואז היא יוצאת, רוצה לפגוש את אותה רחל, וזה המסעות של הספר. רחל היא אדריכלית שימור, זאת אומרת האהבה. סליחה, עטרה היא אדריכלית שימור, שזה דבר מאוד חשוב, הנושא הזה של העבר, שהוא תמיד נוכח בתוך ההווה. היא נשואה בנישואים שניים לאלכס, שניהם פרקו בתים, שניהם, וזה נאמר בספר, אולי פגעו בילדים, כל אחד מהבית שלו, אבל הם מקימים בית חדש, יש להם גם ילד משותף. ואם מנו בגד ברחל, אז בתקופת הלח"י, אז גם עטרה בדרכה עושה איזושהי בגידה מול אלכס. אלה הגיבורים, אלה הגיבורות שלך. ולך יש גבר, שבעצם הספר הזה הוא מין מונולוג פנימי, או כמו שקראו לו חוקרי ספרות, תא וידוי, על אותו גבר שבוי, שמנסה להבין פילוסופית לעומק מה זאת האהבה הזאת לאישה. הוא חוקר אומנות ביזנטית, הוא חוקר איקונות, הוא נמשך לכנסיות, למנזרים. היא פסיכולוגית, חוקרת נפש. ומהרגע שכשמעתם את לאורה קוראת, פשוט אם אולי האישה לא רוצה לשמוע אותו, בתוך המערכת יחסים המורכבת, התא וידוי זה אנחנו, זה אני, זה הקוראת. פשוט הספר מתנפל אליי, לוחד אותי, ככה אני הרגשתי. לוחד אותי עם כל התזזיתיות הזאת והזוויות החדות האלה של מה זאת אהבה, ולא מרפה לרגע עד העמוד האחרון. מה עובר עליך כשאתה כותב אותו, אייל? כן, זה תשאלי כל סופר מה עובר עליו. לא, באמת, לפעמים, או לעתים קרובות, ראשית כל אני לא אוהב לקרוא את מה שאני כתבתי. אני קורא את זה רק תוך כדי התהליך של הספר, ובייחוד אחר כך עוד ועוד בשלבי העריכה. אחר כך אני מניח אותו בצד, ומאוד נרתע ממנו. אחרי שהוא יוצא לאור? כן, מאוד נרתע ממנו, ולעיתים אני נדרש, כמו למשל לפני היום, לראות את הקטעים שהצעת, אז אני מציץ בהם, אני עובר עליהם, ואני אומר, זה לא רע. לא, באמת, כאילו אני אומר, וואו, ודי אומר, מה עבר עליך בדיוק? מהבחינה, איך הגעת לזה? כי זה חוזר בספרים שלך, הנושא הזה, זה גם היה מאוד חזק למשל בספר שהיה ב-2008 בזוג,
אולי תכף נגיע אליו, ואז צרויה עשתה איתך איזה רעיון קטן בידיעות. גם שם הנושא הפילוסופיה זה לפרק ולפרק מה זאת, מה זה נישואין, מה זה אהבה, מה זו המסירות הזאת, מה זה וגם הפואטיקה שלך. אתה ממש משווה, כמו באמת איזה מסע כזה צלייני להבין את זה. כמו הגיבורים שלך, שוב, גם בספרים אחרים, מחפשים את המקומות האלה שמצד אחד האהבה והחיבור הזה, ומצד שני הבריחה מהאישה למקום נזירי, אל האלוהים, אל הרוחניות. כן. אתה ממש, הגיבור שלך נואש. זה גם בקראפה, אגב. כן, גם שם, נכון? כן. זה התחיל אולי שם. אז עם כל העושר הזה שאתה בורח ממנו, כן. יש את הבריחה הזאת, גם הכותרת שלקוחה מאיזה פסוק שלה, שהיא כתבה, שמירת העני מפני הזרע. זרע, כן. הכותרת של אותו מאמר בביקורת שלך, כן. שמירת העני מפני הזרע. שזה היה, באמת, היה המאמר הזה, היא עשתה כמה חלטורות אז של, לא, היא הייתה צריכה להתפרנס, אז היא כתבה ביקורות ספרים באופן קבוע. אז פתאום התמזלה המזל שהיא קיבלה את הספר הזה, והיא ראתה שאפשר גם לשכפל את הביקורת הזאת ולצמצם אותה לאיזו ביקורת קטנה בקולבו של חיפה. כן, נכון, זה גם מתפרסם במקומון. במקומון. קצר יותר. זהו. עכשיו, אני לא ידעתי, לא הייתי אז חיפאי, זה לקח 30 שנה עד שאני אגיע לחיפה, אבל הייתי מגיע לחבר הטוב שלי בחיפה, ובדלת עוד, אשתו, אומרת לי, אייל, אתה לא יודע, יש פה איזו אישה, צרויה שלו, אתה שמעת עליה? אז אמרתי, לא. כי זה יצא במקומון לפני שזה יצא בהארץ. נכון. ולא, מאיפה שאני אקרא את זה במקומון בקולבו חיפה, לא, והיא באה, נפנפה לי את העיתון, והיא אומרת, בוא הנה, היא מכירה אותך כאילו, זה אי אפשר לתאר, מבפנים, מכל זה, כי זה היה... קראת השירי, את הפואמה הזאת, והיא ידעה... לא כל אחד אבל שקורא את הפואמה הזאת יכול ככה היא באמת התנפלה על זה בציפורניים שלופות. ומאז דווקא כן, אבל היא ניתחה, היא באמת, זה היה מתוך שבאמת קראתי ולא יכולתי, מרוב, באמת התרגשתי מאוד. רגע, התאהבת בה אז? אז התאהבת בה? כנראה, אני לא יודע, לא, מה זה התאהבתי? אני לא ידעתי מי זו, אני זוכר שבאותו ביקור בחיפה, אז קבעתי פגישה עם בולי, שקרא את הספר, ורצה לדבר איתי עליו. ואז השאלה הראשונה שהוא שאל אותי בבית קפה שישבנו, תגיד, אתה מכיר את צרויה שלו שכתבה את הביקורת הזו בארץ? אמרתי, לא. אז הוא אומר, לא, אני מכיר אותה מאוד טוב, כי אני ביחסים מאוד, כמו שהוא אמר, ליבידינליים עם אבא שלה. הרבה שנים. זהו. אז אמרתי לו, כדאי לי להכיר אותה? אז הוא אומר, לא יודע. לא יודע בדיוק. תראה, היא מין אישה גבעולית כזאת, הוא אמר. ככה הוא אמר. בולי זה א' ב' יהושע. אבל אני לא זוכר שזו הייתה ממש המלצה, אני זוכר את ההפך איפשהו מהבחינה, שהוא חשב אולי הזיווג הזה זה לא בדיוק הדבר שהכי... אבל אחר כך כל השנים אין פעם שנפגשנו ולא... אתה זוכר שאני זה ששידכתי. זהו. טוב, אני שואלת אותך שאלה אחת, אתה עונה על שאלה אחרת, אז אני עוברת חזרה לצרויה. איתה זה יותר מסודר. הנושא הזה של אהבות שבורות, פרק ב', גם אצלך הוא קיים בכל הספרים. שוב, המשפחות המתפרקות והמשפחות החדשות, הילדים שבאים מפה ומפה וילדים משותפים. גם אצלך זה קיים, ופה זה מקבל באמת את הזווית הזאת שהפעם אותה עטרה
בעצם מגלה על איזה סיפור אהבה של אבא שלה שהיא לא ידעה עליו, והיא רוצה לדעת את האהבה הזאת של אבא שלה. היא כל כך רוצה לדעת את האהבה הזאת של אבא שלה, שהיא משלמת מחיר בסופו של דבר של האהבה שלה, עם אלכס, עם הבעל השני שלה. מרוב, שוב, היא משוועת להכיר את סיפור האהבה של אביה. נכון, נכון. זו באמת השתלשלות טרגית בסופו של דבר, שכל דבר צריך לבוא על חשבון משהו. אני מקווה שזה לא כלל בחיים, אבל בספר זה השתלט עליי, הגורל הזה. כן, אתרה, זהו, אני קוראת לה אתרה ולא אתרה. אתרה בעצם רוצה להכיר את אביה, היא רוצה להבין אותו, היא רוצה לסלוח לו. הוא היה אבא מאוד נוקשה, עד כדי מתעלל, והיא כל חייה באמת לא הבינה. וכשנפתחת ההזדמנות להכיר את רחל ולשמוע משהו עליו ועל העבר שלו ועל על טראומות שהוא עבר, על דברים שקרו לו, אז היא באמת נכנסת לאובססיה, כמו שאלכס אומר לה, שהוא מאוד ביקורתי כלפיה כמובן, אבל היא לא מצליחה לוותר. ואני חושבת שהדחף הזה שלה, אני מאוד יכולה להבין אותו, מאוד יכולתי להזדהות איתו, להשתכנע, כי אני חושבת שכמו הרבה ילדים שבגרו ונצרבה בהם פגיעה הורית, אז באמת הדחף התשוקה להכרה, להבנה ולהכרה, היא מאוד מאוד חזקה, ויש בזה אפילו אלמנט של ריפוי. אז אני חושבת ההשתוקקות שלה לפגוש את רחל ולדבר איתה, ובסופו של דבר אני חושבת שהן באמת יכולות להעניק הכרה ונחמה זו לזו. אבל זה נכון שבדרך היא נאלצה גם להפסיד, לשלם מחיר. לשלם מחיר. כן, אני לא יודעת באמת, אני לא רוצה לעשות ספוילרים למי שלא קרא ועוד מתכוון לקרוא. אז אני גם נזהרת פה עם הספוילרים. אז נזהר קצת, כן. הזכרתי את הדלתות הסגורות. יש שתי דלתות סגורות בפתח הספר. אותה דלת של מנו, באמת, הוא בורח מרחל, מאשתו הטריה, חוזר לבית אמו, והדלת סגורה שם, ורחל מתדפקת על הדלת, תפתח לי, לא מבינה למה הוא נטש אותה, ואין עונה. ולימים התרה מתדפקת על הדלת של רחל, היא רוצה שוב כאמור להכיר אותה, לדעת מי זאת אשתו הראשונה, האהובה הראשונה של אביה, אולי בעצם היא תמיד הייתה אהובה ולא האימא, וגם היא עומדת מול דלת סגורה. מה זה דלתות סגורות בנישואים? מה עושים עם דלת סגורה? דלת סגורה זה יכול להיות משהו פיזי, וזה גם יכול להיות משהו נפשי. זאת אומרת, אפשר להיות אחד ליד השני ושהדלת הנפשית סגורה. שאלה מעניינת, כי אצלנו הדלתות ממש פתוחות בבית. באמת, גם של חדרי עבודה, או מה, תראי, צרויה, אצלי למשל, אני באמת לא כותב לא יכול להגיד שאני כותב בחדר העבודה שלי, אני כותב במיטה. 4 בבוקר. הלפטופ? לא. יש לי, כן. וזה הטיוטות שלי, שאחר כך אני לוקח אותם ללפטופ במשך הבוקר. ומתחיל לאבד אותם איכשהו. אז זאת הכתיבה, אז אני לא יושב כמו שאבא שלי היה יושב שעות על שעות על שעות בחדר עם עשן, שהוא ישן בלי סוף, ואי אפשר היה לראות אותו מרוב עשן, והוא היה יושב שעות וכותב, כי הוא היה סופר פרוזאיקון קלאסי
שכותב את הסיפור, את העלילה, את הרומן. אצלי זה אחרת, יש לי עוד, אני נושא איתי את האופי של משורר. למרות שאני ממלא דפים הרבה יותר צפופים והרבה יותר, הכמות שלי הלכה ותפחה, אבל זה עדיין אותה טכניקה, אותו הלך רוח של משורר שגם מחפש את ההשראה ולא את המשמעת הזאת כן. של יום אחרי יום אחרי יום. היה לי את זה, היו ספרים שהם היו ככה. זה מעניין שאתה אומר לכתוב בחדר השינה במיטה, זה כבר איזושהי אנרגיה. אני עושה בחדר השינה במיטה. באמת? הכל? כן? ואמא שלי אפילו הייתה עושה יותר, היא הייתה מבלבת תפוחי. כן. אני אומרת שאני כל מה שאפשר אני עושה מהמיטה. אמא ואמא שלי הגדילה לעשות, היא קילפה תפוחי אדמה, והיה לה שקית לגרעינים, ושקית לקליפות של הגרעינים, ושקית לסיגריה, ושקית ששם הייתה מרוקנת את המאפרה. הייתה אומרת שהחיים קשים וצריך לנוח. אני חושבת על זה לפעמים, שאין לי מצב רוח, אני באמת נכנסת עם הלפטופ למיטה, אבל אז אני מיד מרגישה שאני צוללת, ואז אני מושכת את עצמי, כמו הברון מינכהאוזן, החוצה, לכי לשולחן ותעשי הפרדה. אבל אני חוזרת שוב, הדלתות הסגורות, אין מה לעשות, יש לנו דלתות סגורות עם הבני זוג שלנו, נכון? אנחנו יכולים לשבת, יש כעס, יש דלת סגורה, או יש חוסר הבנה. הם זוג זה לא מאושר, סתם. מה את רוצה מהם? לא מכירים את זה. זה עוזר לכתיבה, זה לא עוזר לכתיבה, זה... תראי, תלוי איזה ספר אתה כותב. אם אתה כותב את בעל, אז זה הדלק שאי אפשר בלעדיו. כן. אבל הנה, גמרתי אותו, את הספר הזה, ואנחנו זוג יונים אחריו. דלת סגורה. כי זהו, את הגברת עם הדלתות הסגורות. נכון, אני אחראית לדלתות הסגורות בפליאה, שהספר באמת נפתח בהתדפקות על הדלת. ואחר כך בפרק השני מתדפקת הדמות השנייה, אתרה, על הדלת של רחל. אם נחזור שנייה לכתיבה לפני שנגיע לניסויים, אז אני חייבת לומר שבאמת הדברים האלה באים מאליהם, הדימויים האלה, המשפטים האלה. אני לא, כאילו המשפט הראשון של הספר, מול הדלת הסגורה היא עמדה דוממת, זה ככה נולד. ואז כשאני מתחילה את הפרק השני, אז אני רואה את היד שלי כותבת, אני מקלידה אבל באצבע אחת. אז אני רואה את היד שלי כותבת עוד פעם מול הדלת הסגורה, היא ניצבה דוממת. כך שזה לא שאני יושבת ומתכננת ואני חושבת על המוטיב הזה או על מוטיב אחר. אגב, יש שם גם הרבה דלתות סגורות בפליאה של הילדים שגדלו. התחושה הזאת של הבית המתרוקן. אז היא כל פעם עוברת ליד הדלת הסגורה של הבת שלה שחיה בחול, ושל הבן של אלכס שחי בחול, וגם הבן המשותף שלהם, רוב הזמן הדלת שלו סגורה, שזה מעיד על מצבו. אז כן, אני חושבת שבספרות הדלתות הסגורות הן באמת איזה מניעה או איזה מעצור, מכשול שצריך לנסות להתגבר עליו, וכשרחל לא מתגברת עליו אז היא מרגישה כישלון והיא מזדהה עם הגיבור של קפקא שלא הצליח לעבור בשער החוק. כן. אבל אם אנחנו עוברים לחיים, זה תמיד מפחיד פתאום לראות בבית דלת סגורה. לא, אז נניח אני כן סוגרת כשאת עובדת. כשאני עובדת, כן. מאוד חשוב לי לסגור. אני אוהבת את האוטונומיות האלה בתוך חיים משותפים. לי
לי זה מאוד חשוב ומאוד זה נחוץ. באמת השעה היא גם קובעת, כי אם אני כותב באמת מ-4 ל-5 בבוקר, זה לא מפריע לי שום דבר. נכון. אז אני לא צריך לסגור את הדלת, כי אם אני אסגור את הדלת, מה שיפריע לי זה ש8 חתולים יצבעו עליה, ויצאו אוכל וכל זה, אז יותר טוב שהם ייכנסו, יצאו. זה פאנל בפני עצמו, צרויה אייל והחתולים. זו שיחה בפני עצמה. ב8 באוגוסט, יום החתול הבינלאומי, נעשה אותה. כן, אני זוכרת בתור חתולנית. ליאורה, אני אבקש ממך עכשיו לעשות עוד מקבץ זוגי. כן, הפעם נראה לי נקרא גם מפליאה וגם מבעל. זה מהספר של צרויה. כמה היינו מאוהבים, היא שומעת את עצמה מזמזמת, מופתעים שוב ושוב מעצם המפגש ועוצמתו, מתחלחלים מן המחשבה שעלול היה שלא להתרחש. הם היו במיטבם כזוג נאהבים, שלכל אחד משפחה משלו, בן זוג משלו, ילד משלו, וכאב הכיסופים זה לזו היה כאבם היחיד. כאב מענג ומתוק, לעומת אלה שערבו להם בהמשך, כשניסו להפוך את שני שברי המשפחות שפרקו למשפחה חדשה שלמה. אולי היינו צריכים להמשיך ככה כל החיים, לנהל רומן סודי מלא קרבה וגעגועים, אמרה לעצמה לא פעם, בעיקר בתחילת חייהם המשותפים. ולמען האמת, גם בהמשכם. אבל אז עדן לא היה נולד, היא משיבה לעצמה שוב את התשובה הנצחית, הניצחת. ילד עדן שלהם נהדר כל כך, כאילו ידע שמוטל עליו להצדיק מעשים שנעשו לפני שבא לעולם. הכרעות שהוכרעו, שבועות שהופרו. עם הולדתו שכחה עוצמתן של רוחות האשמה והזעם. נרגעו הספקות. הוא היה הקמע שלהם, הפרי הנפלא של אהבתם ואכזבתם. הוא הידק אותם סביבו והפך אותם למשפחה. הוא הפך את אלכס לאבי בנה, תואר שהעניק לו יתרון על פני כל גבר אחר שהיא עשויה לפגוש, והיא נשבעה שלעולם, לעולם לא תגרום לתינוק הזה את הכאב שגרמה לביתה. שעל המשפחה הזאת תשמור מכל משמר, דווקא משום שהיא סדוקה ומצולקת, שבאה לעולם בייסורים. עכשיו מבעל. למה את מתכוונת כשאת אומרת גבר פעיל? אני שואלת אשתי, שבפיה נשמעת המילה פעיל, או לשם גיוון מתפקד, המותחת לעברי השכם והערב, כאילו היא יוצרת בחובה את התכונות הנאצלות ביותר שיש למין האנושי להציע. גבר פעיל הוא גבר שלוקח על עצמו הרבה יותר ממה שאתה לוקח. היא מוכנה עם תשובה מפורטת. כל כך קשה לך לקחת על עצמך דברים, אתה בעיקר לוקח אותם קשה. עוד פעם אתה יושב מול המבצר וקורא במקום לעשות מה שביקשתי ממך לפני יומיים. כשאני מאמץ ככל יכולתי את זיכרוני, שום בקשה של אשתי מלפני יומיים לא חקוקה בו. שתביא לי מהסופר נקטרינות ובננות, או שאתה מצפה שאני אעשה את זה ב10 הדקות שיש לי בין פגישה לפגישה, היא אומרת בהנחת ניצחון. חלמת על ציפול זוג צמוד והנה הוא מתגשם. הנה בראשי תיבות משנתה הסדורה של המטפלת הפרטית שלי. זה לא שאתה לא נוכח, אבל זאת לא נוכחות שנותנת, אלא נוכחות שלא נותנת, או נותנת מעט מדי. זאת נוכחות של מפקח, לא של שותף שלוקח אחריות. הנוכחות שלך מעצימה את הבדידות שלי. אני לא צריכה שתחרקר סביבי, אלא שיהיה לי על מי להישען. אני מחפשת תמיכה ולא מקבלת. מחפשת אהבה ולא מקבלת. השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך, איך אני אוהב? זה א' ב', לנסות להרגיש איך זה לחיות עם בן אדם כמוך. המשימה האחרונה, לנסות ולהרגיש איך זה לחיות עם בן אדם כמוני, עוררה את התעניינותי. בחנתי אותה מכל מיני כיוונים, ולפתע כאילו מישהו ניסח עבורי את ההרגשה לחיות עם בן אדם כמוני,
זה כמו לחיות עם בן אדם כמוה. אנחנו אמנם שונים בהרבה מובנים, אבל החיים לצידי הם בדידות, והחיים לצידה הם בדידות. בתחושת הבדידות שאנחנו מעניקים איש לזולתו, אנחנו דומים. עוד קטע כזה שמתקשר להצהרות שלנו? או שעוד מעט אני קוראת לך שוב, כן, יש לנו הרבה. לאורה ואני בילינו בימים האחרונים, וכל הזמן הצענו, והיא מציעה ואני מציעה, ובסוף זה היה מאוד מאוד קשה לבחור, נראה לי עד הדקה ה-90, עוד בדרך לפה, לאורה מציעה עמודים אחרים. אבל כשאת קוראת את זה, זה באמת פתאום מקבל גם איזה מרבד קומי כזה, הנפש השבורה של אותו... זה יכול להיות סטנדאפ. כן. לא זכרתי כמה זה מצחיק, ממש. מצחיק וכואב, בדיוק. כן. לא, זה באמת, יש לי מה להגיד על זה, כי זה באמת, אני חושב שאולי זאת המחמאה הכי גדולה שאני יכול לקבל, זה שאני באמת לא התכוונתי בשום פנים ואופן לכתוב ספר מצחיק. זה הרבה פעמים גם, אני רואה למשל בתקצירים שנותנים בסרטים בטלוויזיה, אז יש איזה מין מצב שאת חושבים שאם אתה כותב שזה קומדיה, אז זה מושך קהל. ואז אתה מסתכל, ואני לא אוהב קומדיות, אז אני אומר, אבל כבר ראיתי שאני לא יכול לתת אמון בזה, ואני מנסה, ואז אני רואה סרט שחור משחור, שממש קשה להתאושש ממנו, ואני חוזר ואני רואה, כן, הקומדיה המצליחה, או משהו כזה, או המטלטלת, או הזה, אבל קומדיה. עכשיו, אני חושב באמת להוציא צחוקים מדברים שנכתבו, כמו שאומרים, בדם ליבי, אז זה יפה מאוד, המטמורפוזה הזאת. כששמעתי את זה, אמרתי, מה, לא יכול להיות, אני יודע שפה ושם אפשר לצחוק, אבל... אני מוכרחה לציין שכשקראתי את הספר, ואנחנו גם נפגשנו ברדיו לפני כמה חודשים כשהוא יצא, אז באמת דיברתי איתך על זה שהוא, אפרופו ציפורניים, לפת אותי, הווידוי הזה, וסחרר אותי, ורק שבועיים האחרונים שהתחלתי לדבר עם לאורה, נכון? והיא אומרת לי, זה מצחיק, אני צריכה לקרוא את זה, אז פתאום הסתכלתי על זה אחרת. עד שלאורה לא אמרה לי שזה מצחיק גם, לא. אני הייתי באיזושהי תחושה אחרת, אבל זה מצחיק, לאורה, כן, פתאום, אני אומרת. עד שלא אמרת לי לפני שבועיים, תראי את העמוד הזה, הוא נורא מצחיק גם. זה, כן, זה לאורה פתאום ראתה את זה, לאורה ראתה את זה. באמת, לצרויה היה מן הסתם הרבה חששות כשכתבתי את הספר, זה ברור. רק הספר הזה? כי תכף אני אזכיר. בייחוד הספר הזה, בואי נגיד, כי כתוב... לא, אז בכל זאת. לא, אז בואו אני אזכיר לכם משהו, את הספר באמת זוג. כמה ציטוטים קטנים. ממש, זה מהעמוד הראשון. כן, היא באמת אוהבת אותי, אמר הלב כשטלפנת אז באחת הפעמים הראשונות, ושפתייך הזרות עדיין המתיקו את שם החיבה שרק הכי קרובים משתמשים בו. אלא שעד מהרה התברר שזאת המתיקות הכי מרה שאפשר לדמיין. את מתק, אני מדלגת פה, את מתק השפתיים מחקו האכזבות, המריבות שנבעו מהן, שלפרקים הרגשתי שאין זו הזמנה לאהבה, אלא הזמנה... לגרדום. יש, לא, יש כותרת כזאת של נבוקוב, הזמנה כן, לגרדום. הזמנה לגרדום. כן. לספר לעצמי בגילי שחיי הנישואים שלי עם אהבה נכזבת, מילא לספר, אבל לחוות את זה כדבר ממשי, וזה ממשיך, ככה כל הספר. זה הגיגים. אז יש לי באמת מה להגיד על העניין הקומי. העניין הקומי הציל אותי בספר הזה, משום שהחששות של צרויה הם מאוד מאוד, כמובן, הייתי צריך להתחשב בהם. וחשבתי מה יהיה וכל זה. ואז מדי פעם בחגים הייתי
משחרר קטעים מהספר שנכתב להארץ. לארץ, לעיתון. ואז... שמפרסמים פרקים במוספי החגים מתוך ספרים... מתוך הספר. מתוך הספר לקראת פרסום. וזה במשך 4 שנים, 3-4 שנים, זה איזה רבע ספר שם, איכשהו הצטבר. ואז אני זוכר יום אחד, את אמרת על מקבץ כזה, שעדנה חברתך הטובה, זיכרונה לברכה, עדנה מזיה, אמרה לך שזה נורא מצחיק. ואני זוכר שזה היה נקודת מפנה, כי איכשהו הוא קל לך. שאת אמרת, אם זה מצחיק, אז אין מה לחשוש. אז זה יפה, אני חושב. אני חושב עכשיו שבאמת לא היה לך מה לחשוש מההתחלה, זה היה כל כך מצחיק. לא, אני רק עכשיו גיליתי שזה מצחיק. רק עכשיו. בזכות לאורה, כן. פעם הבאה אני אזמין אותך להקראות פרטיות מצחיק נורא. איתו במיטה ב4 בבוקר, בזמן שהוא כותב. אני אראה אם זה מצחיק. אני אקלף את תפוחי אדמה. והיא מאחורי הדלת הסגורה. הנה, מנאז' הטרואה, סידרתי איתכם. אגב, אתמול ראיתי סרט תיעודי שרץ עכשיו בפסטיבל דוק אביב, בדיוק על זוג כזה, סרט מאוד מאוד יפה, גם על חיי נישואים, מונוגמיה בדיוק, שהזוג הצעיר, הוא רואה את ההורים שלו, המזדקנים מה קורה להם, אז כדי שלא ולאשתו לא יקרה אותו דבר, אז הם מנסים שלישייה. אז כן, אפשרות, אפשר רביעייה גם. מה זה בעל? כי הרי בעל זה גם המושג ביהדות, הבעלים, אבל זה גם האל בעל. בסוף בספר הזה נראה לי שיותר הגבר עובד את אשתו, הגיבור, מאשר הוא הבעלים, אבל הוא רוצה אולי להיות הבעלים שלה. אגב, שכחתי להגיד גם שיש לה איזה מאהב. אני תכף אגיד עליו. נכון, כן. זה חשוב מאוד, הוא אובססיבי, היה לה פעם איזשהו סיפור, הוא קורא לה מאהב ממלא המקום, וזה חלק מהאובססיה, זה שהוא לא מסוגל להשתחרר מזה שפעם היה שם מישהו, אהבה כוונה למישהו אחר. אז מצד אחד הוא עובד אותה, את אשתו, מצד שני הוא רוצה לשלוט בה, להיות הבעלים שלה, שהיא תהיה נאמנה כמו כלב אולי. למה כמו כלב? למה צריך? נאמנה מספיק? בלי כמו כלב? אוקיי, אני יודעת. לא כמו חתול. אוקיי. כן, לא, העניין הוא שבאמת הבעל, כשעלה בדעתי פתאום, באחד הימים אמרתי הספר יקרא בעל, אז חשבתי זה בול הבעל הזה, באמת, כי זה בדיוק מבטא, המילה הזאת בעברית שהיא לא פוליטיקלי קורקט לחלוטין, לצערנו כל העניין הזה שכאילו בעל זה לא, אבל ראשית כל אני מדור שמותר לו להגיד בעל, כי זה מה שהיה מקובל להגיד, וגם כי הוא מבטא באמת את כל מה שאת אמרת, בהחלט, כן. לא בן זוגי, זוגי, אני יודע מה אישי, כל הדברים האלה שהם לא... החצי השני שלי. מי בחר את השם? אני. אתה. כן. אוקיי. והיה לך מה לומר? לא, אהבתי, מההתחלה. כן, ישר היא אמרה שזה... תראי, מה שטוב טוב, מה ששלא שלא, היא באמת... לא, היא באמת צרויה. תראי, אנחנו התחלנו את הקריירה של העריכה שלה בצורה כזאת. העורך של ברברוסה שיצא די... זה אותו עורך. אתם שניכם ב-1993 מוצאים ספר ראשון, פרוזה בצד התפר, שהייתה סדרה משובחת בכתר, יגאל שוורץ עורך אותך, יגאל שוורץ עורך אותך, אתם עדיין לא מכירים אחד את השם. לא, כן, כן. כבר מכירים, אבל כשעובדים על הכתבי יד... לא רק שמכירים, אלא כבר נפרדנו, ואז... נפרדנו, כן. כן, ואז פרידה לא קומית כל כך, אבל אולי, אבל אני מוכרח להגיד, זה דווקא לזכותי, עכשיו, נפתחו הדלתות, אני יכול לשבח את עצמי אחרי שצחקתי ממה שזה, אני כתבתי ספר שהוא מאוד מאוד היה איכשהו עקב אחרי התקופה הזאת, שנקרא אשת הקמיקזה, ושיבחו אותו דווקא על
ההומור שלו ועל הצחוק, שזה שאני גם לא התכוונתי בשום פנים ואופן לכתוב את זה בצחוק, אבל הוא באמת ספר מצחיק, זה נכון. אחר כך ראיתי את זה ברבות השנים. בקיצור, עם ברברוסה, הספר פרוזה צרויה, כן, ויגאל שוורץ כאמור ערך את זה. ואז נפגשנו לפגישה האחרונה שאנחנו מסכמים את העריכה, והוא בא והוא אמר, תראה, אני מתלבט עם הספר הזה, כי נתתי לצרויה לקרוא את הכתב יד עכשיו, והיא אמרה לי שאת כל החלק הראשון, חצי ספר צריך להוציא ולהתחיל אותו מהאמצע. וזה נפל עליי כרעם ביום בהיר וכל זה, והייתי יכול גם בשאט נפש לדחות את זה ולהגיד שאין לי כבר קשר עם האישה הזאת ואני לא יודע אם יהיה עוד וכל זה. ואני הסתכלתי על זה והוא אומר, ואמרתי, מה אתה אומר על זה? אז הוא אומר, אני אומר שזה גאוני. ואז הסתכלתי ואמרתי, הוא אמר, אתה לא צריך עכשיו, לך הביתה ותחשוב על זה. ואמרתי, וואלה, כאילו יש בזה משהו מאוד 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 יצירתי בדבר הזה, ואיזו השראה שידעה מה צריך לחתוך, זה מין דבר שלא עושים, אני לא מכיר עורך שעושה דבר כזה, זה ממש היה, תתחיל מפה, זאת ההתחלה. עכשיו, יש לה באמת את הכושר הזה, לא רק של פרטים, אלא גם אסטרטגית, כשהספר הזה מתחיל, אני שבוי באישה, וכל העמוד הראשון, אני חושב שהוא פתיחה מאוד טובה לספר הזה. זה לא נכתב כקטע ראשון של הספר הזה, זה נכתב אולי בשנה השנייה, ואז צרויה אמרה, קח את זה להתחלה. אז תודה. אז הרווחת פעמיים. כן, כן. הרווחת פעמיים, גם אהבה וגם עורכת. אוקיי. זה מושלם. כן. את רוצה לקרוא על הממלא מקום? לממלא מקום? כן. על הממלא מקום. עכשיו אפשר עוד צמד, גם מבעל וגם מפליאה. אני בוחש בזיכרוני ודולה ממנו עוד פרק מהפרשה המבאישה, המעיד שהרומן בעצם לא באמת נגמר אחרי שחזרה לזרועותיי, אלא היו עוד כמה פגישות שלדברי אשתי נועדו לברר כמה עניינים. היא גם השתמשה במונח המקצועי סגירה, שלא הייתי ממהר לאמר שלא יסווה עוד מימושים חשאיים של תשוקה מתפרצת. את ההונאה הזאת לא יכולתי להוכיח בזמנו, ולמעשה גם לא העזתי, חוץ מפעם אחת שבה אני נזכר פתאום, כשבמקרה קלטתי אותה צוחקת בטלפון מעבר לדלת סגורה, צחוק כבוש שרק האוזן שאליה הוא מכוון יודעת מה פירושו, אבל גם אוזנו של זר יכולה לנחש. זה היה צחוק בין גבר לאישה שיש ביניהם קרבה, שיש להם סוד. צחוק חנף, נעפופי, בזה אי אפשר היה לטעות. אם להודות על האמת, מהרומן של אשתי עם ממלא המקום לא התאוששתי עד היום. לא הצלחתי להשלים איתו, לעכל אותו, להתגבר עליו, על אף המאמצים שעשיתי וההצהרות שנתתי, ועכשיו כשגדלים הסיכויים להישנותו במהדורה חדשה, הוא חוזר אליי ביתר שאת. האירועים הקשורים לפרשת האהבים הזאת יפסיקו לדבר אליי רק כשיהיה משוכנע, כשהיא כבר לא אוהבת אותי. כמו אז בעצם. או אוהבת ולא אוהבת. גם עם הרגשות הסותרים שלה שאינם רחוקים משלי, אגב, אפשר לחיות איכשהו. אם היא הפסיקה לאהוב אותי, כל מה שקשור בה כבר לא מעניין. היא לא אוהבת אותי. היא חייבת אותי. הייתי מוסיף לסחרחורת הזאת. אולי זה גם היחס המדויק שלי אליה. ייתכן שגם זאת אהבה, או לפחות אופי האהבה שלנו. לא אוהבים, אלא חייבים. כנראה נועדנו לאהבה בנוסח שלנו, אחרת לא היינו משלימים איתה. הרגשתי נאהב רק בהתחלה, לפני האכזבות הראשונות. מאז
מאז אנחנו רק נאחזים זה בזה כדי לא ליפול לתהום, או שמא מושכים זה את זה לתהום, ובד בבד נאחזים זה בזה. אז עכשיו לעבור לצרויה. לא היו צחוקים פה. לא היו צחוקים, לא היו. בהתחלה קצת ואחר כך פחות. כן, אני אומרת, בהתחלה קצת ואחר כך פחות. כי זהו, זה באמת עושה בסוף, הווידוי הזה עושה סחרחורת בלב של הקוראת. עכשיו אני רוצה לקרוא של צרויה. עכשיו מצרויה קצת. כן. זה עמוד 167 נראה לי. עכשיו אנחנו. סליחה, אני מתנצלת. זה 67. לא, יש את הכל. נכון. כן, יש לי פשוט בעמודים, אבל כן, יש הכל. הכל בסדר. זה בשיחת טלפון שלה עם הבת שלה, אביגיל, אחרי שבעלה אלכס מת די פתאום. כן. שוב היא מופתעת מקוצר הרוח החדש של ביתה, ואולי אינו חדש, אלא שלראשונה הופנה כלפיה. כי אלכס היה מתלונן מדי פעם, היא לא שמה עליי הבת שלך. כשאני פעם בשנה צריך ממנה משהו, תמיד אין לה סבלנות. היא ממש נהנית לסרב לי. והאתרה הייתה ממהרת לענות, הבן שלך לעומת זאת מאוד שמח לעזור. מתי הפעם האחרונה שהוא התקשר אליך בכלל? ועכשיו היא נזכרת בו ונזעקת, צריך להודיע ליואב. מסכן, זה יהיה נורא בשבילו. תרגיעי, גם אם יצליחו לאתר אותו, הוא יהיה כל כך מסטול שלא יקלוט כלום. ביתה מהירה ביובש. איפה הוא עכשיו? בקולומביה? והיא נאנחת. עטרה, גם אני קצת מסטולה אחרי 2 כדורי הרגעה שהדס נתנה לי. אני לא רוצה לחשוב מה יהיה אחר כך. אז תקחי עוד אחד, אל תעשי חשבון, ביתה אומרת. את תהיי בסדר, אין לי ספק בכלל. אולי אפילו תרגישי הקלה עם הזמן. תהיי חופשייה, יהיה לך זמן לעצמך. אולי תהיה לך אהבה חדשה, למה לא? רק בלי אחים חורגים הפעם אם אפשר. וכשהיא שומעת את המילים האלה מן העבר השני של התהום, מתחבר לה לתדהמתה כמה הצליחה בבלי דעת כמעט להסתיר מביתה כל השנים את אהבתה לאלכס, כאילו מדובר עדיין באהבה אסורה. ועל כן נראה שאין לה לאביגיל שום יכולת להעריך את גודל אובדנה. ואולי גם מעצמה הסתירה, חלק גדול מהזמן, בעיקר בנוכחות בנו או ביתה, כי כל אחד מהילדים גילם את ההורה הנבגד באין ספור מחוות ותכונות, ועל כן חשה לעתים כי הבגידה הולכת ונמשכת באופן יומיומי לעיני הנבגדים עצמם, ועל כן חשה נינוחה יותר עם אלכס בלעדיהם או בנוכחות בנם המשותף. אבל ברגע הזה היא מעדיפה דווקא להמשיך את השיחה עם ביתה שבעליל אינה אבלה, מאשר לפגוש שוב את אבלו של בנם המשותף החולק איתה את האשמה והכאב והזעזוע, והיא אומרת, אוי גוליבר, איזה הלם את. וביתה אומרת, זיהומי. אני אלמנה, את קולטת? היא ממלמלת, מתקשה לסיים את השיחה שלא רצתה בה. וביתה מגחכת, שפו, מיצית כבר כל סטטוס אפשרי. רווקה, נשואה, גרושה, אלמנה, מה עוד נשאר? והיא ממלמלת, שום דבר כנראה. אבל ביתה אומרת בקול מתוק, את אימושית, זה מה שנשאר. תודה לאורה. זה מדהים איך פתאום הספר, המילים שלכם מקבלות נוף אחר וכוח ואנרגיה אחרת כשקוראים את זה, כשאת קוראת את זה לאורה בקול. ממש, זה פתאום את מוליכה את זה למקום אחר. עטרה, שמענו בקטע הזה, משתמשת הרבה במילה בגידה, והסיטואציה באמת שבה היא, המקרה שבו היא מאבדת את אלכס גם מבחינתה כרוך בבגידה. כתיבה היא בגידה, כי אני מדברת על זה הרבה עם משוררים, סופרים, חלק מהם אומרים
בכתיבה כותב צריך לבגוד בכל מה שסביבו, לא לעשות חשבון לאף אחד. לכתוב, כי אם מתחילים לעשות חשבון לפה, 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 אז זאת לא אומנות, זאת לא ספרות, זאת לא כתיבה עד הסוף, עד העצם. אני לא הייתי משתמשת במילה כל כך חריפה. ממש לא. אני חושבת שכשמתנהלים, שכשמשתדלים להתנהל, כשמשתדלים להתחשב התחשבות מסוימת נניח, עדיין נשאר המון חופש. ואפשר לכתוב ככל העולה על דעתנו בלי להרגיש שעושים עוול למישהו. אני זוכרת, זה דבר שלמדתי באמת עם השנים, שסיגלתי לעצמי. אני זוכרת כשכתבתי את חיי אהבה, אז הרגשתי חופש לגמרי, מוחלט, עד כדי כך אפילו לא הייתי מודעת למשל לכמה הספר נועז, או כמה הוא אירוטי, ואיך הוא יכול להתקבל. אני מאוד מאמינה בחופש המוחלט בזמן היצירה. לפעמים אחר כך אפשר לעשות קצת שינויים וקצת עיבודים. אצלי באופן כללי העניין האוטוביוגרפי, אני חושבת שהוא פחות דומיננטי, כי אני תמיד משתדלת לעשות מזה משהו אחר. אז אבל בכל אופן, אני מוכרח להעיר פה, שבכל אופן, וזה אנשים, אני חושב שהם לא מבינים את זה, הם לא מבינים את ההבדל. העמדה שלי בעניין הזה היא מאוד ברורה, לאור ניסיון לא קטן, עם כל הז'אנרים האלה, גם זה וגם זה. זהו, כי אתה כתבת ממוארים, גם הספר הקודם שלך, חיים שנעזבו. נכון. חוזר למערכת יחסים של ההורים שלך. וגם ארץ אישה. וארץ אישה, כן. לגמרי, כן. שהם לא מסתתרים מאחורי שום דבר. כן. שזה בעצם, יש לזה יתרון גדול מבחינתי, שאני לא צריך להשקיע בהסוואה. זה לטורח, ושכל אבל זה לא הסוואה, יאלי, זה חלק מה... לא, אני אצלי מתכוון... בכל אופן, זה חלק מהעיבוד. כן, כי מה למשל הפחיד אותך בהתחלה בספר הזה, שאת כותב בעל, אז יש גם לבעל הזה, יש אישה, והוא כותב פה ספר כאילו שהוא, מאיפה הוא ייקח את החומרים לספר הזה? אז הפחד הוא שעכשיו, אבל אם הייתי כותב רומן שהוא רומן, אפילו רומן מפתח, זה לא משנה, אבל שיש בו עלילה, יש בו גיבורים שהם לא אני, לא אשתי, לא החיים שלנו, אלא חיים אחרים, אוקיי? אז זה איכשהו מניח את הדעת, זה מרגיע, כי אתה אומר יש איפה, אבל אני נתקלתי בתופעה הזו, שיש קוראים שהם ככה, יש קוראים שהם מאמינים שהסופר לא ממציא שום דבר, ושזה לא משנה בכלל אם הספר הזה, אם קוראים לו פליאה ויש שם את הטרה ואת רחל ואת זה, אבל זה הכל מבוסס על דמויות אמיתיות, נכון? הראיה, יום אחד אני לא יודע, לא זוכר מי ומתי, אבל אני זוכר שאחרי שיצא פליאה, אז ניגשת אליי איזו אישה והיא אומרת, איך אתה מרגיש עם זה שהיא הרגה אותך? עכשיו, לי האמת זה נראה הרבה יותר פולשני מאשר כשהספר הוא ממואר או משהו כזה. כי
כי מצד שני, כשהספר הזה, באמת תמים הדרך, לדעתי, חיים שנעזבו, שהוא ספר על חיי אבי בעצם, אבל שהוא... ואימך. ועליך. כן, ועל הקשר שלי איתו, אוקיי? איך הוא כאב בעיקר, אבל גם איך הוא כבעל, ואיך הוא... ויש שם... אז כשאומרים, כשפונים, הפנייה היא... היו לי בעיות לא פשוטות עם אמא שלי בספר הזה, משום שלא יכולתי להתחמק משהו לב הסיפור שם. זה העניין הזה של הבגידה, כל הדברים האלה שהם הם באמת הנשמה של הספר הזה, והיא נשמה לא פשוטה. אז אמא שלי, היא אומרת, מה, הספר הזה, היא הרבה זמן כינתה אותו, עשית לי שיימינג. עכשיו, אני לא הרגשתי שאני עושה שיימינג, אני הרגשתי שאני כותב על החיים שלי. שאני כותב על הילדות שלי. גם שכותבים ממואר, ואולי גם כדאי לומר את זה כאן לחברים והחברות שנמצאים איתנו, גם כשכותבים ממואר, זה בסופו של דבר לא איזה אחד לאחד, תמיד בסופו של דבר זה מעשה אומנותי. בדיוק, זה מה שרציתי להגיד, שמבחינתי אין הבדל. אין הבדל מהבחינה הזאת שברגע שאתה עושה פה את הסוויץ' הזה, שאתה עושה את המעבר הזה בין חיים לספרות, אז לא משנה אם אתה לוקח את החומר הזה ככה, היו לי כמו שהוא, ואתה מעביר אותו בלי לעשות שום, זה לא משנה. ולכן, רק עכשיו אני פתאום הבנתי את זה, למה חשבתי שזה חוצפה לבוא ולהגיד לי איך אתה מרגיש עם זה שהיא הרגה אותך. הרבה יותר מאשר כששואלים את אמא שלי איך את מרגישה עם איך שהוא טיפל ביחסים שלה. כי אמא שלך תצפה לזה ואתה לא תצפה לשאלה. בדיוק, זה משהו אחרת. הדבר ההוא זה פולשני וקצת גס רוח גם. כי אנחנו ככה צריכים להתחיל ללכת אל הסיום, ובכל זאת אני עוד רוצה להספיק דברים, אבל זה כן איזשהו עניין חשוב, כי שוב, כשעשיתי איתך את השיחה לפני כשנה, כשיצא הספר ברדיו, אם אני זוכרת נכון, לא דיברתי איתך בכלל שום שיחה אישית עליך ועל צרויה, הכל הסתובב דרך הספר. אגב, בספר הזה גם יש, מתחבא בו המון דיבור עם עגנון, בעיקר עם הרופא וגרושתו, שגם שם יש בעל שאובססיבי לאהוב הקודם של גרושתו, וגם אולי שירה של עגנון, זאת אומרת יש בזה הרבה עגנון, כמו שאצל צרויה תמיד יש סיפורים, זאת אומרת יש באמת איזה סיפורים קלאסיים, סיפורי תשתית, במקרה הזה מעשיות ברסלב, וגם זה, רק על זה אפשר היה לעשות עכשיו עוד שעתיים שיחה על סיפורי התשתית, גם את קפקא הזכרת. אז בסופו של דבר תמיד הספרים האלה, כמו שהם, גם אם הם יוצאים החוצה מהמיטה, בסוף הם באמת איזה מין מעשה תפירה, הוט קוטור כזה, כי מכניסים פנימה גם את הספרות האחרת, וזה גם מה שלטעמי תמיד עושה ספרות משובחת, כשאני רואה מה הסופרים קראו ומה מבצבץ שם, אז כשיש עוד שכבות. אבל דיברנו עליך כמעודד, אז בואו באמת קצת נדבר על רקדתי, עמדתי. הספר, הרומן הראשון שלך ב-93, עכשיו הוא יצא מחדש, זה הרומן הראשון. סליחה? יש מעט שינוי, תכף צרויה. יש שם אישה שהיא אם לילדה קטנה, היא מתגרשת מבעלה, ולכבוד הגירושים גם הולכים לאיזשהו מרפא, ככה נפתח הספר, זה לא רק שהיא נפרדת ממנו, היא גם מעבירה אליו את הרחם שלה. זאת אומרת, יש פה אישה שבועטת בכל המוסכמות, יש לה אהוב ומאהב, את הבעל היא מגרשת, גם את הילדה היא לא רוצה. זה ספר מאוד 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 נועז. ואגב, הוא הקדים מאוד את זמנו. הוא הקדים מאוד מאוד את זמנו. והייתה לו התקבלות מורכבת, וכאן אייל נכנס. מה?
לא, וכאן האמת אייל נכנס. כן, לא, אפילו לתמונה, קודם. כן. אפילו הייתה קודם. לו התקבלות מאוד מורכבת בגלל באמת, אני חושבת, הדמות הזאת של האישה שבועטת בעצם בתפקיד הכל כך ישראלי, שהאימהות, הרי אני לא חושבת שיש עוד מדינה, עוד עם, עוד תרבות שנכנסים לתחתונים כמו הישראלים. לא, אז למשל בגרמניה, שזה יצא לא מזמן בגרמניה, כן. הספר הזה, פעם ראשונה, כן. והיא מאוד פופולרית בגרמניה, הצוריה. כן. אז ראשית כל הייתה שם, לא מזמן קראתי שם איזה ביקורת מאוד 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 משבחת, זה התקבל פנטסטי הספר הזה דווקא, אוקיי, ואז היא כותבת בסוף שם, כותבת שני דברים. אחד, מבקרת. כן, היא אומרת שלפני, ש20 שנה לפני שמדובר היה, אני אפילו לא הייתי ער לזה, לנושא הזה שהוא לא רק כנראה בישראל, על הסירוב להיות אם, הסרבנות האימהית, כאילו, אז פה הספר כולו הוא על סרבנות להיות אם, שזה דבר שבאמת כסופר לדעתי אני לא מסתכל על ספר מבחינה תמטית, זה לא כל כך מעניין אותי, אבל החוקרים הם כמובן, זה התפקיד שלהם. ודבר שני בסוף היא מסכמת והיא אומרת, אני לא יודעת אם הספר הזה הוא לא הטקסט הכי חשוב שיש לצרויה שלו בגרמנית. אז אני אמרתי לה, מההתחלה אני הצעתי לה להוציא את זה עוד פעם. היא מאוד חששה, כי היא אמרה, איכשהו זה מאוד שונה מהרומנים שלה שבאו אחר כך. זה מאוד מאוד שונה. מאוד שונה. טוב, תסכימו שזו... עם הרבה, כל הרומנים אחר כך עם הילדים, והילדים של הפרק ב' והאהבה הטוטלית לילדים שבעיקר נמצאת ברומן האהוב עליי ביותר בשארית החיים. אבל תסכימו איתי שזו מחמאה מאוד מפוקפקת. שאומרים לי שהספר הכי טוב שלי זה הספר הראשון שכתבתי לפני 30 שנה. כמו שלאמא שלי הכי נוח, יש להחזיר אותי להיותי משורר. אז פעמיים בשנה היא אומרת לי, למה לא מוצאים לך מבחר של השירים? או למה דובי, זה המול שלי, למה אתה לא אומר לו שיוציא לך מבחר שירים? אמרתי, זה לא מעניין אותי להוציא מבחר שירים, מה שהיה עדיין. אני למדתי מיואל אוף, אני כך אהבתי את זה שהוא אומר, מה שכתבתי, כתבתי. זהו, זה באמת לא משנה, הרי את הספר האחרון הוא כבר, כשהוא חי אצל הקורא הוא כבר מת אצלך, כי אתה עסוק במשהו אחר. אז להתחיל זה, אבל משורר זה משהו כזה, הוא לא כותב מילה בסלע ועושה לה שיימינג בשירה. אפשר לעשות הרבה שיימינג גם בשירה. נכון, אבל לא אחרת. ושוב, לא ברור שזה שיימינג, זה פשוט... ברור שלא, ברור שזה לא לספר, זה פשוט כן, לקחת את החיים ולהפוך אותם שוב לאומנות. נכון. אז בואי תאמרי משהו על רקדתי עמדתי. זאת אישה שמסרבת להיות אם, מסרבת להיות אישה של... היא פשוט רוצה להיות ילדה, לחזור להיות ילדה של ההורים. באיזשהו אופן. לא, זה גם, זה לא עד כדי כך חד משמעי. אני חושבת שמה שהכי מאפיין אותה זו אמביוולנטיות. שהיא רגע רוצה ככה והיא רגע רוצה ככה. כמו שהיא אומרת, בבוקר אני רוצה להתגרש ובערב אני רוצה להתחתן. כאילו, בבוקר בא לה להיות חופשייה ומשוחררת, בערב היא כבר רוצה להרגיש ביטחון. רגע, יש לה משפט אחד, באמת, אני מוכרח להגיד, שזה לא, מוכרח להגיד את המשפט הזה, מתוך הספר. הספר הזה הוא ספר מבריק בצורה בלתי רגילה. יש שם דבר כזה. היא נפגשת, היא מתחרטת קצת על הגירושים שלה, ואז היא באה לבעלה לשעבר, והיא אומרת לו, אני רוצה לעשות איתך ילד, עוד ילד, אני רוצה שאנחנו נעשה ארוחות ערב משפחתיות, שאנחנו זה, אז הוא אומר, לא ידעתי שזה מה שאת רוצה. אז היא אומרת, כן, אתה לא שואל אותי, רגע, אתה לא שואל אותי, רגע אחד, אני צריך לפה לדייק, לא ידעתי שזה מה שאת רוצה, אז היא אומרת, אבל לא שאלת אותי אם אני יכולה. אני אומרת מה אני רוצה, אבל לא מה אני יכולה. אז זה כל כך, יש בזה משהו כל כך נכון, דבר הזה שיש את הכוונות האלה, שבאמת הן כוונות
אמיתיות אצלה. היא מאוד רוצה להיות אימא, והיא מאוד רוצה זה, אבל היא לא יכולה. היא מרגישה שהיא לא יכולה. אז רק תארו לעצמכם, עכשיו כשאתם שומעים אותו ככה, אז תארו לעצמכם שאני מתחילה לכתוב פרוזה פתאום, אחרי שהרבה שנים כתבתי שירה. היו לי גם סיפורים וזה, אבל לא העזתי, לא הרגשתי מספיק ביטחון לכתוב פרוזה. ואז כבר הכרתי את אייל, והוא קרא כמה סיפורים שלי, והוא מאוד עודד אותי לנסות, ואני, זה לא עניין של החלטה אצלי, כאילו אם זה בא זה בא, אם זה לא בא זה לא בא, אני מאוד לא שולטת בדברים האלה, מאוד תלויה בהשראה. ואז יום אחד אני יושבת פה, הבת שלי הייתה פה בגן אימקה, ואני יושבת למטה, מחכה לסופר שערכתי לו ספר. עוד לא היו טלפונים, הוא לא היה יכול להודיע לי שהוא מאחר, ואני יושבת ומחכה ומחכה ומוצאת את עצמי פתאום באמת באיזה מין זמן כזה פנוי, מזל שלא היו פלאפונים. ניידים. טלפון כבר היה. נכון. ולאט לאט, כאילו פתאום זה בא, פתאום באו לי משפטים, לא היה לי אפילו נייר משלי, אז כתבתי אותם על הצד האחורי של הספר שערכתי, ועד שהגיע הסופר כבר היו לי 10 עמודים כתובים, ואני לא הבנתי מה הלך שם, כאילו זה יצא ממני טקסט מאוד מאוד נועז ובוטה, ואני הייתי באמת דווקא זה היה ספר מאוד טלפוני, כי היית מקריאה זהו, לי את הכל. אז זה בדיוק מה שאני רוצה לספר עכשיו לקהל המסור שלנו, שאז, אני לא זוכרת אם זה היה כבר ביום הראשון, אבל מהר מאוד התחלתי להקריא, אייל היה אז בתל אביב, אני הייתי בירושלים, והתחלתי להקריא לו כל ערב את מה שכתבתי באותו יום. ואתם שומעים איך הוא מתלהב. עכשיו, אני הייתי בטוחה שזה לא שווה כלום, שזה הטקסט הכי גרוע שאי פעם נכתב ודברים כאלה, וזה בדרך כלל, יש לי איזה נטייה כזאת להמעיט, ולאייל יש נטייה הפוכה. אז במקרה הזה באמת הצלחנו להתאזן, ואני חושבת, זאת אומרת, מאוד יכול להיות שאלמלא העידוד הכל כך מסיבי והיומיומי שלו, יכול להיות שלא הייתי משלימה את המשימה, כי לי זה היה נורא משונה הספר, לי זה, הרגשתי, הוא הבהיל אותי, אבל אז הספר יצא כעבור 1.5 שנה, ב-93, והוא חטף ביקורות איומות, ממש. זה, אני זוכר, גרנו אז פה, לא רחוק מפה בטלביה, ואייל היה הולך למכולת ביום שישי בבוקר, אז הביקורות היו ביום שישי בבוקר. היו עיתונים. היו עיתונים. היו איזה 10 עיתונים שאתה צריך לעקוב. כן, ואני זוכרת, אני הייתי מסתכלת מהחלון, הייתי רואה את הפרצוף שלו כשהוא חוזר, ולפי זה ניסיתי לנחש אם עוד פעם חטפתי, או שאולי בסוף שבוע הזה אין כלום, או אולי אפילו ביקורת טובה. זה היה, לא היו אז רשתות חברתיות, המבקרים היו מאוד מאוד משמעותיים, והספר הזה באמת עורר הרבה מאוד זעם, בגלל הבוטות שלו, ובגלל הקיצוניות שלו, ועוד כל מיני דברים. אבל זה באמת היה, בשבילי, זה היה מאוד קשה בספר ביקורים לחטוף ביקורות כאלה, וכדרכי אני זוכרת איזה יום שישי אחד שפשוט נכנסתי למיטה, ואני דווקא לא הרבה במיטה, ולא קילפתי תפוחי אדמה, אלא פשוט בכיתי לכרית, וכן, וחשבתי שאני לא חשבתי שאני לא אכתוב יותר, אבל חשבתי שאני לא רוצה לפרסם יותר שום דבר, שאני אכתוב למגירה, שאני לא רוצה לעבור את החוויה הזאת שוב, שאין לי, כאילו באמת הייתי מאוד,
זה מאוד ערער אותי, מאוד ערער את הביטחון, שמלכתחילה לא היה עצום, וכן, ואז באמת שוב... נכון שזה לא יאמן, כשזה קורה, כן. הדבר הזה לא יאמן שבכלל אפשר לקום מזה. נכון, נכון. זה קרה לך? ברור. מה את הכי זוכרת? אני זוכרת הצגה שהשתתפתי בה שהייתה מאוד לא טובה, 3 אחיות, שחלמתי לעשות את זה, הצגה, ואני זוכרת... צ'כוב. מה של צ'כוב, כן, בקאמרי. הייתי כל כך גרועה שאפילו הייתי מכוערת. ואימא שלי כמובן נכנסה מאחורי הקלעים והיא תמיד אמרה, אני מרגישה כל כך לא טוב, גילה אלמגור הייתה נהדרת. ובבחורה בשורה 5 ישב בועז עברון שהיה מבקר, ולידו ישבה נולה צ'לטון שהיא גם חברה, ובאמצע הצגה אני רואה אותה קמה ויוצאת, ואני צריכה גם להמשיך את ההצגה, והיא גם הייתה חברה של בועז עברון, ולמחרת היא הזמינה אותי לנסוע איתה לבועז עברון לארוחת צהריים, ואני כמו מטומטמת נסעתי. ואתה לא מאמין שאתה תקום משם, זה סופני. היה מישהו שעזר לך, כמו שלי עזרו? הייתה לי אהבה. והעבודה הבאה, אתה נכנס לעוד עבודה ואתה לומד מזה משהו, זה מה שמעצבן. נכון. שאתה גם לומד מזה משהו. אתה לומד, כן, כן. לא, אני חושבת שלסופרים זה יותר קשה, כי כל ספר זה אצלי לפחות, זה 4-5 שנים. אבל כשאת משחקת רע בהצגה, את צריכה להמשיך להופיע בה. נכון. שזה סיוט. כי אתה יודע שאתה רע ואתה רק נהיה עוד יותר גרוע. באמת? כן. אי אפשר להשתפר? לא, יש גם הרס עצמי ויש עוד הרבה ויטמינים. אז כן, אז אני באמת מאוד, אני שנים אסירת תודה לאייל על תמיכתו בימים הקשים ההם. לספר את הסיפור הדרמטי על אבא שלי? טוב, אז... יש לנו עוד קטע גם של ליאורה, עוד סיפור. עוד 2 קטעים של ליאורה, אנחנו רוצות של כן, ליאורה תקרא. אז אוקיי, אז סיפור אחד קצר שרק ממחיש את זה, שאבא שלי היה, ענת הזכירה, היה מבקר ספרות, ולגדול, כאילו לכתוב בבית של מבקר ספרות זה לא הכי מומלץ, יש לזה גם הרבה חסרונות. והוא, כשאני חשבתי לפרסם את רקדתי עמדתי, הוא חשב שהספר עדיין לא מספיק טוב, ואני לא שמעתי בקולו, והספר ראה אור, ואז באמת באותו יום שישי שהזכרתי, שאני נכנסתי למיטה, אחרי ביקורת אולי עשירית שקטלה אותי, פתאום הטלפון מצלצל, והייתי חייבת לצאת מהמיטה כדי להרים את הטלפון, וזה היה אבא שלי, והוא לא היה הרבה מתקשר, ולהפתעתי הרבה הוא אומר לי, אני קראתי עכשיו את הביקורת, היא מאוד לא הוגנת, ואני מבין שמאוד קשה לך עכשיו וזה, אבל אל תתייאשי, אל תוותרי, תמשיכי לכתוב, את כן מוכשרת, אל תתני להם לשבור אותך. עכשיו, הייתי מאוד מופתעת מהשיחה הזאת, כי היא באמת לא אפיינה את אבא שלי, אבל זה עודד אותי. אני באמת יצאתי מהמיטה אחרי הטלפון הזה. ואז, אני חושבת שאחרי 10 שנים בערך, נודע לי שאייל הלך לאבא שלי. עמד שם לידו ואמר לו, אולי אתה תספר. הוציא את הטלפון מהארון, הוא היה מחביא את הטלפון. לאבא שלי העניין עם טלפון. ואייל אמר לו, אתה עכשיו מתקשר אליה, אני עומד לידך, אני לא הולך מפה, אתה מתקשר אליה ואתה אומר לה בדיוק את הדברים האלה. וכך היה.
צריכה לכתוב, אתם צריכים לכתוב מזה ספר, מהסיפור הזה. את חושבת? ממש. צריך להיות קומי, זה לא אי אפשר. בפעם הבאה שאני לא יוצאת מהמיטה, אני מתקשרת אליך. או. שתוציא אותי. טוב, אז אנחנו נסיים עם עוד קטע מפליאה ומבעל. כן. עוד זוג. גם וגם? גם וגם, כן. טוב. אז אני אתחיל מפליאה. למה אני גם צריכה את זה? זה קטע מאוד יפה בספר של צרויה. זה רק ליאור על המיקרופון, אבל יותר. נכון, כדאי. זה קטע מאוד יפה שהבן שלהם נושא הספד לאבא. אבא שלי, לא חשבתי שהערב שהייתי איתך במיון יהיה הערב האחרון שלנו ביחד. החיים הולכים קדימה, ורק במבט לאחור אפשר להבין אותם. זה כל כך מייאש, ואני לא יודע איך משלימים עם זה. היית אבא מקסים ולא צפוי, עם הרבה פנים, ואני מרגיש שלא הכרתי אותך מספיק, ושאולי גם אתה לא מספיק הכרת אותי. כשהייתי קטן, אהבתי לשבת על הכתפיים שלך בטיולים, וכשגדלתי אהבתי ללכת איתך לחוף השקט, ולשחות עד הרפסודה, וכשהיינו נחים שמה, היית מספר לי לפעמים על הילדות שלך, לא רחוק משם, בשיכונים העצובים של הניצולים, ואיך בלילות הצעקות שלהם היו מתערבבות ברעש של הים. אהבתי להקשיב לך, כשאתה מדבר על דברים שעניינו אותך, למרות שלא תמיד הבנתי מה אתה אומר, וקיוויתי שעכשיו, כשאני מתחיל את החיים הבוגרים שלי, אכיר אותך יותר. אבל זה כבר יצטרך לקרות בלעדיך. ברגעים האחרונים שלך רצית לראות אותי. אמרת לאמא שיש לך תשובה בשבילי על שאלה ששאלתי אותך במיון. זה מוזר, כי לא שאלתי אותך שום דבר במיוחד במיון, אבל בלב היו לי הרבה שאלות, ועכשיו נוספה השאלה הגדולה. איך חיים בלעדיך? איך חיים בלי אבא? אולי זה מה שרצית להגיד לי? כשבאתי לשמוע את התשובה לשאלה שלא שאלתי, כבר לא היית איתנו. ועכשיו אני חייב למצוא אותה בעצמי. טוב. אני מדווח על זה כבר של מבעל. אני מדווח על חיי הנישואים שלי בקור רוח יחסי, במילים שקולות ומדודות שלא עונות בקנה אחד עם סערת הנפש. אבל הלב שלי בוכה, זאת האמת. יש רגעים שהלב בוכה והעיניים דומעות על בזבוז האהבה שלנו, על זה שלא החזקנו מעמד אפילו שנה באהבתנו, ועל זה שהחזקנו מעמד עשרות שנים ללא אהבה. איך קרה שאנחנו לא מצליחים לדבר? את זה עדיין קשה לי לעכל. הפרתי את השתיקה הממושכת כשכמעט סיימנו את ההקפה של גדר המערכת בשעת בין הערביים. לא רק שאנחנו לא מסכימים על שום דבר, אפילו להגיע ביחד למסקנה הזאת נעשה בלתי אפשרי. אמרתי לחברי האלמן במעלה הדרך, כי ברגע שאני מעז לומר משהו שמשתמע ממנו המצב העצוב הזה, אמרתי לו, מיד היא קוטעת אותי. אין לה כוח לוויכוחים, ועדיף לא לדבר איתה על מה ששנויים במחלוקת. לא עוזר לי אם אני אומר בשיא הכוונה והעדינות, כמעט בלחש, שגם אני לא מעוניין בוויכוח, אלא בשיחה נינוחה על דברים שמציקים לי, ושפניי להחלפת דעות ולא להתנצחות. הרוחות ממילא התלהטו מאליהן, אמרתי לחברי האלמן, בעודי מנסה לשמור על ריכוז מול הנוף המבלבל של הרי נצרת, גבעת המורה והתבור ההדור. פשוט אין לה כוח לשמוע את האמת שלי, הוספתי בעומדנו עמומים לשאוף אוויר מול נוף העמק. במסגרת מה שמכונה היום תקשורת מקרבת, השמעת האמת נחשבת לצעד לא נעים. כלומר אמת זה אומר להתחיל להתנצח, והתנצחות או ויכוח לא מקרבים אלא מרחיקים. לא יאמן עד כמה האמת נעשתה מקוממת ומאיימת
עד שממש נאסר עליי להשמיע אותה. אמרתי לחברי האלמן, כשאור השמש הנעלמת במערב צבע את העמק בוורוד אפרפר. לפחות צריך להגיע להסכמה שאין הסכמה, לא? אבל אפילו להסכמה שאין בינינו הסכמה, אנחנו לא מגיעים. להגיע להסכמה שאין בינינו הסכמה זאת משימה בלתי אפשרית, אמרתי לו. ואם אחרי כל המכשולים האלה אני עוד מתעקש לומר את האמת, שלא נשאר לנו שום דבר משותף, אז אני חייב להודות שאולי יש לי ליקוי בבוחן המציאות, או שירדתי מהפסים. ואתה יודע מה? אמרתי לחברי האלמן הנאמן, כשהשלמנו את הקטע האחרון של הקפת הקיבוץ על דרך המערכת המקיפה את גדר הביטחון, או שמא זו דרך הביטחון שמקיפה את דרך המערכת. מה ששומר על שארית השפיות הוא המראה הזה של העמק והגליל, עם גבעת המורה, התבור ונצרת, הנוף הנפרס במעלה הדרך, שבעיניי הוא תמצית כל הנופים, תמיד תופטף אותי בשכבה הביתית המנחמת, מופלאה היכולת שלו לייצב בבת אחת את מה שהתערער אצלי. ליאורה, את צריכה לקרוא את כל הספרים, בפרויקטים האלה של הספרים הקוליים. נכון? כן. תראי, את זה... אגב, אנחנו מסיימים עכשיו, אני חושבת כשהראיינתי אותך, ביקשתי ממך לקרוא, כי כשאני מעורערת ואני גרה ליד התבור, אז באמת אני יוצאת החוצה לשדה לטייל שם, והתבור זה מה שמרומם את הנפש, הר התבור. אז תודה רבה רבה לכם, תודה רבה. תודה לך. אמרתי שצרויה משתמשת במעשיות של ברסלב, הלב והמעיין נמצא במוקד הספר, ואיך כתוב שם, הלב הוא מקור החיות של כל דבר, ובוודאי אין קיום בלי לב. אז תודה לשחקנית, ליאורה ריבלין. תודה רבה.